אני מאוד אשמח אם יהיו שאלות גם. בסדר? טוב, אחד, ההתעסקויות היותר רבות שלנו בהלכות שבת, חוץ מהדברים שקשורים לאכילה ושתייה, זה עניין של מוקצה בשבת. מוקצה בשבת זה אחד הדברים שהיותר אנחנו נתקלים בו, מכיוון שהידיים שלנו עסקניות ועסוקות, וגם בשבת אנחנו מתעסקים וזזים עם דברים, ומשתמשים בכל מיני דברים, וחשוב מאוד רבותיי לדעת את הדינים האלה של הלכות מוקצה, כי אם אדם לא לומד את ההלכות הללו, ודאי הוא טועה. ואני אומר רבותיי, הרבה פעמים במוקצה הוא גם טועה לחומרה במקום טועה לכולה. יש הרבה דברים שהם מותרים בשבת, שאנחנו מחמת חוסר ידיעת ההלכה מחמירים בהם, וסתם, רגע שאדם לא יודע אם מותר או אסור, אז הכי קל להגיד אסור. כי אם אתה, זה מותר ואסור, אז לא עשית כלום. אבל אם זה היה אסור ועשית מותר, אז אוי ואבוי לך. אבל חבל רבותיי, חבל. לא כדאי להחמיר סתם. אדם שמחמיר סתם ולחינם, זה לא הכי בריא. בבישלמה יש מחלוקת הפוסקים באותו דבר והוא רוצה להחמיר. עוד ניחא. יש דברים שמוסכמים לכל הדעות. ושוב, מחמה חוסר ידיעת ההלכה, אתה מחמיר, ואז אתה מקשה עליך ועל המשפחה שלך ועל כל העולם. אז קודם כל, נעשה הקדמה קצרה. מוקצה זה לא איסור דאורייתא, זה איסור דרבנן. אבל כל העובר דברי חכמים, רק חייב מיתה. רק, לא קרה כלום. רק. כן. אז, אף על פי שזה דרבנן, זה מאוד חמור. עשו משמרת למשמרתי, חכמים אמורים לשמור על התורה, ואומר הקדוש ברוך הוא, כבודי אני מוכל, על כבודם אני לא מוכל. אז מוקצה זה גזירת חכמים, יש כמה טעמים למה חכמים גזרו על מוקצה, טעם אחד שכותב אותו הרעבד, שזה מצד טלטול שם היטלטל 400 בשוט הרבים, עוד שלושה טעמים שמביא אותם הרמב״ם, בגדול הרמב״ם רוצה להגיד שלא יהיה יום שבת כמו יום חול, אז גזרו עליך את הדבר הזה, כי אם תראו לך טלטל את הדברים בצורה חופשית, בסוף אתה תגיע למצב גם שאתה מתחיל לעבוד בשבת, ולא רוצה שיהיה את המצב הזה, לכן גזרו עליך בגזרות של מוקצה. עיקר הגזרה הייתה בימי רבי נחמיה. שם הגמרא מסכת שבת מספרת שבתקופתו ראו רע שאנשים פרוצים בהלכות שבת. דורכים על הגתות בשבת, עושים כל מיני חילולי שבת, ומאוד כאב לו הלב על הדבר הזה, ואז הוא גזר עליהם גזרת מוקצה. אמר כל הטעם, הם נוגעים בפטישים חופשי, נוגעים במברגות חופשי, נוגעים במברגים חופשי, מטלטלים אבנים חופשי, מטלטלים כסף חופשי. היה מותר בתקופתם. הדבר הזה נותן להם הרגשה של יום חול, ואז הם מזלזלים בשבת, בוא נעשה להם גזרה. והגמרא מספרת שהוא גזר להם על הכל בהתחלה. חוץ מלאכול ולשתות וללמוד תורה, שום דבר היה אסור לגעת. ואז אומרת הגמרא, עזרא הסופר? מי? רבי נחמיה. גם עזרא הסופר? בן חלחליה. גם עזרא הסופר, שאלו בית שני, הוא עשה רעים עד שלאט לאט הוא התחיל להתיר להם. נכון, שחרר להם את הנצרה. ואז אומרת הגמרא, לאט לאט הוא התחיל, התירו את זה, והתיר את זה, התיר את זה, והתיר את זה, עד שלבסוף אני אומר לכם את המסקנה. כלי שמלאכתו להיתר, מותר לטלטל אותו רק לצורך גופו, רק לצורך מקומו, ורק מחמל הצל. סתם לטלטל כלי שמלאכתו להיתר אסור. כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לטלטל אותו רק לצורך גופו, ורק לצורך מקומו. אבל מחמל הצל אסור. מוקצה מחמת חיסרון כיס, מוקצה מחמת גופו, מוקצה מחמת מצווה, ומוקצה מחמת איסור, אסור לטלטל אותו בכלל בשבת. ברור? זה א'. עכשיו, אני מחלק עכשיו את כל הפרטים שאני אמרתי. קודם כל צריך לזכור דבר פשוט. כדרכם. איך? דווקא כדרכם.
מה זאת אומרת, לא הבנתי? כל מוקצה מותר לטלטל בשינוי. בסדר? רק יש טלטול מן הצד, לצורך דבר האסור, לצורך דבר המותר, אבל בשינוי ובנפיחה. כל מוקצה מותר לטלטל. זאת אומרת, גם אם ראית כסף ברחוב, ואתה יודע, אתה שחקן כדורגל טוב לשעבר, תקפיץ אותם עד הבית מצידי. טק, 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 כמו כדור. מותר. קח אותם עם הרגל בביתה, תזיז אותם עם הרגל, תזיז אותם במרפק. זה טלטול בשינוי. מותר. כל מה שאני מדבר פה כרגע זה טלטול כהרגלו. תהיה לו בעיה. מה תהיה לו? בעיה. מה? איך הוא יקפיץ אותי עם הרגל? אתה מוצא? לפעמים. מה? שישאל את מלמיליאן. אני רק נתתי דוגמה. אם זה פרקטית מסתדר... גם במוסלמים. היהודים, חכמים, אחד אמר לי, בוא בעיה, כבודו. הולך הביתה, לוקח מסטיק, דורך על המסטיק, והולך עם המסטיק על הכסף, והולך הביתה. איזה רעיון. יהודים? מותר. אגב, זה מותר. הבנת את הפתרון? דורך על מסטיק, על הנעל, ואז לוקח את הנעל עם המסטיק, דורך על הכסף, ונדבק כסף, נדבק למסטיק, ואז הוא הולך הביתה. כן, שם אותו מתחת למיטה, מוצאי שבת, סעודה רביעית, חשבון הברון. אז בקיצור, רבותיי, אני עכשיו מחלק את כולם, כמו שאמר הצדיק, כל מה שאמרתי זה טיטול רגיל, ביד, כדרכו. אם זה טלטול בשינוי, הכל מותר. אמרנו, יש כלי שמחתו ליתר, כלי שמחתו לאיסור, מוקצה מחמת גופו, מוקצה מחמת חיסרון כיס, מוקצה מחמת מצווה, מוקצה מחמת איסור, ובסיס לדבר אסור זה נקרא, אלה המוקצים שיש. כלי שמחתו ליתר, כשמו כן הוא. כל דבר שהמלאכה שלו מותרת בשבת. סכום. כיסא למה מיועד? לשבת. מותר בשבת לשבת הכיסא? שולחן למה מיועד? ללמוד, לאכול, לשתות. מותר בשבת ללמוד ולאכול לשולחן? סטנדר למה מיועד? להחזיק את הספר. מותר בשבת? כוסות, צלחות, מזלגות, סכום. מיועד לאכילה. מותר לאכול בשבת? כן, כל הדברים האלה. זה נקרא כלי שמחתו ליתר. כל דבר שהמלאכה שלו המיוחדת מותרת בשבת, הוא נקרא כלי שמלאכתו ליתר. סיימתי לאכול, בקבוק שתי... שנייה, אני אגיע לדקה, אני אגיע לפרט הזה ותשאל את השאלה, כי פשוט לענות לך עכשיו... אתה סיימת, אני אפשר טיפה להחליש, לא... נכון? להחליש? כן. אני משתדל עוד ללכת אחורה. לא, אתה אמרו את הרם, ברמקו. לא דבר, לא. מחילה, קודם כשיהיה לך חודש טוב, כל עם ישראל, חיים טובים. אמן. תנמיך טיפה. אמן. אה, אפשר להגיד. מה, ככה אני אתקיף אותך? ברוך אתה, אדוני, לא נמלך. אמן. תרגיע אותו. בא מבסוט, מה אתם רוצים ממנו? שיהיה לנו בריא, אמן. שהשם ייתן לו ברכה והצלחה, חיים ארוכים. אמן, אמן. לכל עם ישראל. כלי שמלאכתו ליתר, רבותיי, מותר לטלטל אותו לצורך גופו. אני רוצה לטלטל את הכיסא מהספרייה לפה בשבת בכדי לשבת. אני עכשיו רוצה לקחת את השולחנות, לחבר אותם ביחד, לעשות סעודה או להזיז אותם, מותר. הסטנדר נמצא פה, אני רוצה להתפלל פה ולשבת פה, מותר. הכוס נמצאת פה, רוצה להגר את הכוס, להשתמש בה, לשתות בה, להרים אותה, מותר. רוצה להגר את מזלג, לאכול בו, מותר. כי אני צריך את גוף הכלי. זה לצור גופו. צורך מקומו, אני לא צריך להשתמש בכלי עצמו, כמו לשתות בו, כמו לשבת על הכיסא, כמו לאכול על השולחן, כמו לאכול עם המזלג. אני צריך את המקום שנמצא הכיסא או השולחן. הכיסא נמצא פה, ואני רוצה שכל הרחבה הזאת תהיה לי פנויה. מותר לקחת את הכיסא, להכניס אותו פנימה, להזיז אותו שמאלה. הסטנדר הזה מפריע לי פה, כי אנשים רוצים לעבור. יש פה עכשיו 100-200 איש ביום שישי. מותר להזיז את הסטנדר. הכוס נמצאת פה, מפריע לי לשולחן של האכילה. אני רוצה לעשות פה, עושים סלטים, לשים זה.
מרים את הכוס, שם בצד. הסכום והמזלגות נמצאים על השיש. למה? אישה שטפה את הכלים, נגיד, בסעודה בלילה, צריך סעודה של הבוקר. הם נמצאים על השיש. היא כרגע רוצה להכין את הסלטים, רוצה להכין את הכל על השיש. מפריע לה הסכום, אותה להרים את הסכום, לשים אותו בצד. זה נקרא צורך מקומו. צריך את המקום של, של הכלי. ומחמה לצל, גם כשמו כנו, להוציא אותו מהשמש לגשם, מהגשם לשמש, כלומר משום הפסד ממון של הכלי. או שהכלי יארז בשמש, או שהכלי יארז בגשם, או שהוא יעמוד בחוץ ויגנבו אותו. בסדר? מותר בשבת לטלטל. אז זה פה הכל ברור? כלי שמלאכתו לאיסור, זה כלי שהמלאכה שלו אסורה בשבת. מותר לכתוב בשבת את מה זה? כלי שמחתו לאיסור. עיפרון מה זה? כלי שמחתו לאיסור. מחדד מה זה? כלי שמחתו... מחק מה זה? כלי שמחתו לאיסור. פטיש מה זה? כלי שמחתו לאיסור. מברגה מה זה? כלי שמחתו לאיסור. מברג מה זה? כלי שמחתו לאיסור. מפתח שוודי מה זה? כלי שמחתו לאיסור. וכן על זה הדרך. כל דבר שהפעולה שלו אסורה בשבת, הוא נהפך להיות כלי שמלאכתו, שהמלאכה שלו אסורה בשבת. עד לכל ברור? אבל מברגה מברגה זה מתאים בדיוק, רק יש כאלה שרצו להגיד הוא חסרון כיס. אני תכף אדבר על זה. או שאתה יכול להשתמע, אתה לא יכול להשתמע את זה שבכלל, אתה שומע את זה. תגיד לי אתה, מברגה, יש לך מברגה? יפה. הרבה אנשים שעובדים, לוקחים את המברגה, הופכים אותה ועוד הופכים לפעמים את הגבס, או את הבורג שרוצים להכניס אותו, נכון? ראית את זה? אני ראיתי את זה במוזנאי. ראיתי את זה במוזנאי. אפשר לשבור אגוזים איתם. אז בקיצור, אפשר לעשות עם זה פעולה. אפשר. אפשר להניח את הלפרים שלא יודעת זה. איך? אפשר להניח את הנייר שלא יודעת זה. משתמש בו. דפים שלי עופו, אתה שם אותו. בסדר, נדבר גם על זה, אם זה שימוש, בכלל לא שימוש, נדבר על זה עכשיו. בקיצור, אתה רוצה לטלטל עכשיו את הכלי שמחתו לאיסור, לצורך עניין את הפטיש, כן? לצורך גופו. דוגמה הכי קלאסית שכולכם מכירים אותה בעל פה, כל רב זורק את הדוגמה הזאת, רוצה לקחת פטיש לפצח אגוזים. אומר לפלוקה, פלוקה, תביא את המפצח אגוזים המיוחד שקנינו, מחפשת אותו, לא מוצאת. מי נגע, מי היה אחרון, לא מחזירים כלום למקום, מכירים את התקליט, לא מחזירים כלום למקום, לא מעריכים כלום, אם זה היה הטלפון שלך היית שומר עליו, מה אתה יודע מה? בוא נלך לארון, פתח את ארגז כלים, נוציא פטיש, בם! זה כלי שמחתו לאיסור. מותר לטלטל אותו לצורך גופו, אני צריך את גוף הפטיש לעשות מלאכה מותרת בשבת. או לצורך העניין, בא בן אדם יושב בשבת, בשולחן שלו, בחדר או בסלון, לומד תורה, פתאום באמצע הגב, מגרד לו הגב. עושה ככה בכיסא לא עוזר, כולם יושנים, אין מי שגרד לו את הגב. הוא רואה 3-4 מטר ממנו מברג, סרגל, אפילו עיפרון. הוא עושה חשבון, זה יגיע. מותר לו בשבת לקחת את המברג, את העיפרון, את הסרגל, לעשות ולגרד. זה כלי שמחתו לאיסור. לצורך גופו, אני צריך את גוף הכלי. במקום להביא מקל או מגרד מיוחד, יש כאלה עם כפות רגליים פלסטיק האלה, נכון? פלסטיק האלה? במקום להביא אותו, אני משתמש בו לדבר היתר. מותר בשבת. ואם הוא פוצע את עצמו? זה חובר, שעשים... סליחה, עם אותו דבר. בעדינות, שעשה בעדינות. בסדר? ילך לקופת חולים. כן. למטח שלי נמצא לידי כל הזמן. נמשיך. אז מותר לטלטל כלי שמחתו לאיסור לצורך גופו. אני צריך את גוף הכלי. מותר גם לטלטל כלי שמחתו לאיסור לצורך מקומו. שמתי את הכלים שלי על השולחן ביום שישי. שכחתי אותם על השולחן, באים ביום שבת, רוצים לפנות את השולחן בכדי לשים מפה וסלטים ואוכל. מותר להרים את הכלים לשים אותם בארון. אחד. או יש לי על הכיסא את הקלמר של הילדה או של הנכדה. הם עשו שיעורים ביום שישי, שמו את הארנק, את הקלמר באיזה מקום עם המחדד, הסרגל, העפרונות.
הניחו את זה על הכיסא, או אחד התינוקות הניח על הכיסא. אתה בא בשבת, מוציא את הכיסא, אתה יודע, מתחת לשולחן, מה אתה רואה? קלמר. מותר להרים את הקלמר, לשים אותו חזרה בארון או בתיק של הילדה. למה? זה כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך מקומו. אני צריך את המקום של הכלי. אבל... כלי שמחתו לאיסור כל דבר, כן. כמו מה אתה שואל עכשיו, צ'אל? שלטים של טלוויזיה. גם. שלט של טלוויזיה זה מוקצה מחמת... מיוס, אבל מותר. לא, רואים שם הידברות, רק הידברות. לא ניכנס לעומק. לא ניכנס לעומק. כן, רואה שם שיעורי תורה ברוך השם. אחד אמר לי פעם, אני לא רוצה לראות, אני רק רוצה לראות עד איפה הם הגיעו. שככה אני אדע, יתחזק יותר עד איפה זה הגיע. אז בקיצור, גם שלט של מזגן, גם שלט של טלוויזיה, גם שלט של וידאו, כל השלטים למיניהם, זה כלי שמלאכתו לאיסור, ומותר לטלטל אותם לצורך מקומו. דהיינו, מפריעים לך באותו מקום, ואתה לא רוצה שהם יהיו באותו מקום, כי אתה צריך את המקום שהם נמצאים, מותר להרים, לשים את זה חזרה למעלה. אבל, כלי שמלאכתו לאיסור, אסור לטלטל אותו מחמל הצל. לדוגמה אני אתן, אפרופו השלט, שמת את השלט של המזגן על השולחן, שמת את השלט של הטלוויזיה על השולחן, ואתה מפחד שאחד הילדים הקטנים יבוא ויתחיל לשחק לך בשלט ולשבוך את הכפתורים. אתה לא יכול לטלטל את השלט, לשים אותו בארון, כי זה לא צורך גופו ולא צורך מקומו, זה מחמל הצל. אם אתה בכלי שמלאכתו לאיסור מפחד שהכלי יארס, אתה לא יכול לטלטל. לכן, מי ששכח את הארגז כלים שלו בחצר בבית, או במרפסת שבבית, או על הגג של הרכב, והוא נזכר בשבת שזה נמצא בחוץ ויכול להרס מהגשם או השמש או להיגנב, יהיה אסור לטלטל את הארגז כלים להכניס אותו הביתה לסמך זה. כי זה לא צורך גופו ולא צורך מקומו. אם הארגז יימצא בחצר או במרפסת וזה יפריע לשבת, יהיה מותר לך לטלטל. אם תצטרך איזה כלי בכדי להשתמש בו, יהיה מותר לך לטלטל. אבל אם אתה מפחד נטו על הכלים עצמם שלא יגנבו, שלא יהרסו, אתה לא יכול לטלטל. אבל אופנה את הילד הזיק את הטלוויזיה. מה לבדך? הוא לא צריך את הגופה בלעד מקומו, אבל אופנה את מישהו, אחד הילדים ילחץ בלי כוונה, לא ידליק לי. אני אסביר עכשיו את זה ואני אכנס לכל הפרטים. כתוב בסימן שנחת, סעיף ה'. אם אדם רוצה לטלטל לכלי שמלאכתו לאיסור מחמל הצל, לדוגמה, בא בן אדם שואל, תקשיב, אמרת מה שאמרת ואתה צודק, זה הלכה מפורשת, גמרא, שולחן ערוך, אין חולקים, כל מה שאמרתי זה מפורש, אין מחלוקות, לא באחרונים, לא כלום. אבל מה אני עושה אם באמת שכחתי את הארגז כלים שלי בחצר ויורד גשם? מה אני עושה? אז יש כמה פתרונות. פתרון אחד, לטלטל אותו בשינוי. עם הרגל יגרור את הארגז כלים בתוך הבית. עם השיניים. מה תעשה עם הארגז כלים נמצא על האוטו לגג? עם השיניים. איך טלטל אותו עם השיניים? עזרת השם. איך טלטל אותו אם נמצא על האוטו למעלה? כותב מרן, לך תביא חתיכת לחמנייה, או כיכר לחם, או כל דבר שהוא יותר בשבת, אפילו אלון, שים אותו על הארגז כלים. אלון. למה? לא בסדר, לא כתוב מחירים בשום מקום. לא, לא, זה לא, זה פרסומות לא אסורות בשבת. קודם כל, אני מסביר, זה גם פרסומות של מצווה וגם לא מציין מחיר. לא, אין מחירים בשום מקום פה. תסתכל, כל הפרסומות, בואו נסתכל כולם. אין, הנה, צופל יגד, אקחת סקרחים. מדברות אין פרסומות. ירושלים. אין פרסומות. הכל זה או נופשי מצווה או מכירת ספרים. זהו.
לא, זה לא, אין שום, אין שום בעיה פה. בסדר? סתם בעיקרון, דבר כזה מותר לחזיר בכנסת? למה לא? מה למה? מספרי טלפון, בתי מלון? מה זמן? אין מחירים, זה מותר. כל עוד שאין מחירים זה מותר. כן. ואת תשכח, שים לב, כל הפרסומות זה פרסומות של מצווה. אתה לא עושה פה... מסחר? למה מחירות? זה לא מסחר, לא קזינו. מחירות של מה? של הספר תורה? כן. מה התשובה? מה התשובה? זה מסחר מצווה וזה. יפה. כל דבר שהוא לצורך מצווה מותר. פשוט. אבל למה תמונות שכתוב מלמטה מה זה וזה אסור? זה משהו אחר. זה נגיע, אני אדבר על זה גם, זה קודם קשור למוקצה. אבל לכל פנים, כל עוד שזה דבר מצווה, והכל פה זה מצוות, כל הסמינרים שלהם, ההדרכות שלהם, הנופשי פורים שלהם, השבת הגדול, רבנים, שיעורי תורה, חיזוקים, הכל זה צורכי מצווה, גם הם לא רשמו פה שום מחיר, אין שום בעל פי הלכה. ואני אגיד גם יותר מזה, רוב הפוסקים אומרים שאם יש לך ספר או אלון שרובו דברי תורה ומאותו פרסומות האסורות, הוא לא מוקצה. שתדעו רק. בסדר? כלומר, אם יש פה 16 עמודים, 11 מהם זה דברי תורה או 10, 5-6 זה פרסומות, גם אם זה פרסומות האסורות, מותר לטלטל אותו בשבת. מה? לא כל הדעות. בסדר. יש לך דבר שאין במחלוקת? רש"י אומר מסכת שבת, אין לך הלכה שאין במחלוקת. מה לעשות? אני רק למדתי משהו במה מוסגר. אנחנו דור של תשובה וחסדים, ולא סתם מרן הרב עובדיה הושתל בדור הזה. צריך לתקן מה שצריך לתקן, אבל גם צריך הרבה לעשות כף זכות על אנשים ולדעת שאנחנו נמצאים בדור לא קל. ויש את הבחינה שעת לעשות לשם, הפרו תורתך. אז יש דברים שבאמת פעם לא היינו עושים אותם, אבל הם עושים, מה לעשות? אבל שוב, צריך לשמור על המשמר כמשמרת הקודש, אבל עדיין כל דבר שהוא מותר בגדר ההלכה, זה מותר. כמה שיותר להקל. כמה שיותר להקל, אבל שזה שצמוד להלכה גם. לא סתם להקל גם, כן. טוב, נמשיך. עכשיו, אז הכלים שלו נמצאים במרפסת, בחצר, על הגג של המכונית, והוא רוצה עכשיו להכניס אותם הביתה. אומר מרן בסימן שנחת סעיפי בשם הראש, קח כיכר או תינוק או כל דבר של היתר, שים אותו על הכלים, תרים אותם ביחד, מותר. תגידו לי, אם אני אקח את החתיכת לחמנייה ואני אשים אותה על 200 שקל, היא מותר לי להרים? לא. לא, למה? מאוד גופו. בכלי שמלאכתו לאיסור, שמותר לתתל אותו לצור גופו מקומו, יש לו היתר טלטול בשבת, אומר הראש, פה מועיל היתר. אבל מוקצה מחמת גופו שאין לו היתר בשבת לדלתל, רק למת לא התירו כיכר או תינוק, אלא מלמת בלבד. אבל אם אתה רוצה לקחת כיכר לחם או לחמניה, לשים אותה על כסף, אתה לא יכול לתת לסמך זה. בסדר? זה אחד. אז הצעה הראשונה, שאם אדם, שנייה, אמרנו, אם אדם יש לו כלים בחוץ, הוא מפחד על הכלים, הצעה ראשונה, יטלטל בשינוי על ידי הרגל, הצעה שנייה, ישים היתר עליו, הצעה שלישית, יאמר לגוי. יתפוס את זה גוי, יגיד לו, תקשיב, אתה רואה את ארגז כלים, תכניס לי אותו הביתה, בבקשה. תודה רבה שמשמור אותך. ואף על פי שאסור, כל דבר שאסור לעשות בעצמך, אסור לומר לגוי. ואסור לטלטל את המוקצה הזה, נכון? זה מותר לי לומר לגוי. כותבים הפוסקים, במקרה כזה, בגלל שיש לך יותר טלטול לצור גופו מקומו, מותר לך. ויש לך גם פה שבות דשבות במקום הפסד. אמירה לגוי, זה שבות, זה רבנן. מוקצה זה דרבנן, יש לי פה הפסד, זה כלים שעולים כסף. ועזוב גם את הקטע, גם תעזוב נגיד שהם עולים 500 שקל. תציע לקנות ארגז כלים, לך תקנות כלים, זה לקנות כל התהליך, לעשות הכל, זה טרחה מאוד מרובה. אז בצירוף כל הזברות הללו, יהיה מותר גם לומר לגוי, להרים את הכלים. אבל אין ספק שעדיף לטלטל בשינוי, או לשים לחמנייה ולטלטל ביחד. בסדר עד לפה? כן, שאלות, כן. מה אכפת לך? הוא ייקח את השלט, יסר. מה אכפת לך? ייגמר המצביע. הוא לא ייגמר. ייגמר. אני אומר, אני לא יודע, אני יודע שאני שאלתי את זה. נגמר, שבת. הנה. לא תמיד, לא נגמר. לא תמיד זה נגמר. אני שכחתי כמה פעמים, טוב. זה תלוי. שנייה, שנייה, בדיוק, המצביע כאן, זה תלוי במצביע. עזוב. נגיד המצביע חלש. בסדר, נו מה השאלה עכשיו? אני עוד אומר, אני רוצה שבת. אז
כן יהיה מותר או אסור? שנייה, שנייה, שנייה. מותר לא מתגלגלים על לגמור באותו מיטה. יש לנו כללים בהלכות שבת. כל דבר שהוא שבות דשבות, צורך מצווה, או הפסד, או צורך גדול מותר. השאלה מה נקרא צורך גדול, ומה נקרא גם הפסד. הפסד, על פי שוט רב פעלים, זה לפי האדם. כלומר, יש אחד הפסד זה 200 שקל, יש אחד הפסד זה 1,000 שקל, ויש אחד הוא 30 מיליון, אז בשבילו זה 10,000 שקל, זה נקרא הפסד. זה לפי הבן אדם, קודם כל. עכשיו, שתיים, מה זה נקרא צורך גדול? פה במקרה שלנו, סתם אומר בצורה כללית, אני חושב שאם אתה תבוא תתניע את האוטו מוצא שבת על ידי קבלים, מלא, אין שום בעיה. לא אמורה להיות בעיה, והמצבר יתמלא. זאת אומרת, אני אומר לך, כלומר, אני לא בורח מהשאלה, אני מנסה למצוא לך פתרונות, או להגיד לך שזה לא בדיוק צורך. אם אכן תבוא תגיד לי, תשמע, אני יודע שהמצבר שלי ילך לגמרי, והמצבר הולך 450 שקלים, ואני בתקופה על הפנים שאני לא עובד, וכל 100 שקל חשובים לי, אז אני אגיד לך מותר. אבל אם ההגדרה היא לא כזאת, וזה לא הפסד ממון שלך הרבה, ו-90% המצבר לא ילך, אלא צריך למלות אותו, במקרה כזה זה אין שום יותר בהלכה. אלא אם כן, הגוי בא עשה מעצמו. בסדר, או שפתאום אמרת, יואו, שכחתי את האודלוק, ואז הוא לקח את העגליים, והלך עשה את זה בעצמו. אבל סתם ככה לבוא לומר לגוי דברים, לא צריך. שוב בא, מה אתה עושה? מה, אתה יושב פרוחים והאוטו שלך שם על דלוק? שם יעזור. מה אני יכול לעשות? שבת היום. אז הוא יכול לקחת לבד. זה עשה מעצמו. מה שהוא עשה מעצמו, אין לך בעיה. מפריע בעין, זה נקרא צורך גופו מקומו? כן. אני הוכחתי את זה גם בספר שלי, ש... אני אעשה הקדמה. אני אעשה הקדמה. לא, גרס שרעיל ברור. לא, זה לא משהו אחר. זה משהו אחר. אדם צריך לדעת שיש מצווה שהבית יהיה מסודר בשבת. כלומר, אדם עושה קידוש שהחדרים יהיו מסודרים. שיהיה מצעים בקרית מקופלת יפה כמו שצריך. שהסלון יהיה מסודר. הקדוש ברוך הוא אורח של כל אחד ואחד מאיתנו בשבת. תגידו לי אתם, שיש לכם אורחים, לא מדבר על משפחה, אתה יודע, לסבא בסחבקים. אורחים, אורחים, אתה יודע, פעם בחבר מגיע, האישה מזמינת זה, גיסים שמפגשים פעם בשנה, האישה מקפידה שהבית יהיה מסודר, נכון? שיהיה מגבות במקום, בבוקר הם קמים, עירת צעיר או אחד הבנות, סעדות הסמיכות, כמו בית מלון, תת להם הרגשה טובה, הולכים את התאים, הארוחה מסתיימת מנקת הבית, שמה את הדברים במקום, נכון? הקדוש ברוך הוא אורח שלנו בשבת. יש מצווה שהבית יהיה מסודר בשבת, זה כבוד שבת. אנחנו עונים לפני הקידוש, לבונו של עולם, הצעתי מיטתי, החלפתי סגירותיי בכבוד השבת. אז אתה מביא ראייה, אתה לא מקשה עליי. עדיין מביא ראייה. אז כן, אני מצוא, תודה רבה. השם ישמור אותך. אז יש מצווה. זאת אומרת, סידור הבית זה נקרא צורך בשבת. כי אם באה אישה ואומרת, הכדור של הילד פה, הלגו פה, החטיף של הביסלי נמצא פה על הרצפה. הנה הוא שתה כוס חד פעמית על הרצפה. יש פה מזלג. יש פה את הנעליים של השיעורידה, הגרביונים שהיא שמה בצד. הנעליים, הילד הוריד את הנעליים. כל הבית נראה שמרחם. אני אקבל אורחים בצורה כזאת? אם אני לא אקבל אורחים בצורה כזאת, אז איך אני אתן לשבת להיות כך? היא רוצה לסדר את הבית. סידור הבית בשבת זה נקרא צורך. שתיים, ברגע שזה מפריע לה, זה נקרא גם צורך. עד עכשיו למדנו מה זה צורך. או צורך גופו, אני צריך את גוף הכלי להשתמש בו, או צורך מקומו, אני צריך את המקום של הכלי, או מחמל הצל, שהכלי לא יארס, זה גם צורך. אבל צורך שיהיה סדר, לא מצינו כל כך. גם מקומו. אתה צריך שהמקום, אז זה השאלה. אז יש בשו"ת באר משה, הביא אותו מרן הרב עובדיה בספר חזון עובדיה, הוא אומר, בא איזה אחד היה בעתיש של אדמו"רים.
תשאל אדמו"רים, כמו שאתם יודעים רבותיי, אני כשהייתי בישיבה בבני ברק, הייתי צעיר, אז הייתי הולך מדי פעם, קשה לספרדי להיות בתיש, כל שם לאט. האדמו"ר מרים את היד, כולם לא, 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 היא מוריד את היד, עד שהם מוצאים את הפת, ועד שהם אוכלים, ועד שהם מחלקים. אנחנו, תן את הלחם, תן לאכול, נגב את החומוס עם הסחוג. הציבור כבר אכל, אחרי האוכל. כן, אבל עדיין, לא משנה, אבל עדיין, עבר כבר כמה שעות טובות. הם ב-9-10 נפגשים בתיש, עד שעה מאוחרת. נכון. אז בקיצור, הוא קיבל קריזה עצבים, אמר משעמם לי פה, ועצה לקהל מזדק להתחיל לעשות ככה, להוציא את העצבים שלו. הוא שאל את הרב שטרן, הרב משה שטרן, שוט ביום משה אם מותר. הוא עשה גם שם ספק ספקה, והוא אמר זה נקרא צורך. להשקיט עצבים זה נקרא צורך. ולכן מותר לקהל מזדק ולטלטל אותו, ולתת מכות גם על השולחן. לא תיקון? לא, הוא גם לא תופף. תקן את עצמו, כאילו. קטעים, תאמינו לי. מתקן. מתקן גברה, לא מנה. כמו זה הקוריה בגדים בחמותו. חמותו? קוריה בחמותו. אז הוא מגיע את המסקים. היה אחד, היה אחד כל אוטובוס שהיה רואה, עושה... כל הזמן, אמרו לו, מה אתה עושה? כל אוטובוס, אמר, אז אחד כזה לקח את חמתי. אז בקיצור, רבותיי, זה נקרא צורך, הוא כותב. לכן אומר שוט באר משה, להשקיט העצבים זה נקרא צורך. עכשיו תגידו לי אתם, הרבה אצל הנשים וחלק גם אצל הגברים, שהבית בבולגן זה לא עושה עצבים? בפרט לאישה, נכון? יש גם גברים שמעצבן אותם. אוהבים סדר וניקיון. ברגע שזה עושה להם עצבים, זה נקרא צורך. לכן יש פה שתי צרכים. צורך אחד זה סידור הבית, שיהיה הבית מסודר לכבוד שבת כי זה כבוד שבת. צורך שני להרגיע את העצבים. אני אתן לכם עוד דוגמה מאוד יפה. אנחנו הולכים לפעמים שבתות לאכול סעודות אצל אנשים, נכון? ומי שגר נגיד פה במושב, נגיד בן זכאי, אני מאמין שלפעמים, לא הרבה, אולי זה לא מקובל פה, אבל אני מאמין שבדי פעם הולכים לקידוש אחד השני או לבוקר, אתה יודע, לא לכל השבת. ומי שהולך לאנשים בקידוש בלילה או בבוקר, יש הלכה. מה ההלכה אצל אנשים? חייבים לבוא עם התנה. מה, אני אבוא בידיים ריקות? גבר, אז בידיים טכנו, מה קרה? הבאתי פיצוחים, הנה, מה? הכל בסדר. לא, אני אבוא בידיים ריקות, מה היא תגיד? לא נעים. אני אקנה לזה בסט וכוסות וצלחות ועציץ. הם כשוניות. ואז זה ביום שישי בלילה, מפנים בית הכנסת, הגבר בא, נגיד, הביתה, אוסף את האישה ואת הילדים, והולך ברגל לחבר שלו לאכול את הסעודה. מה יש לה ביד? מתנה. צלחות! אסור להקנות. כוסות! רגע, אתם ישר אתם אסור, ישר דינים, רגע. אלא אם כן נקנה אותם. רגע, אני לא מדבר על זה בכלל, עכשיו על הקנאי עכשיו, זה לא מעניין אותי כרגע. שנייה, אני מדבר על משהו אחר בכלל. אתם ברוך השם, יש לכם פה מיליון רבנים, אתם כבר מונחים בהלכות, אבל שנייה. האישה מטלטלת הכוס? טלטלים את הכוסות ואת הצלחות? כן. זה כלי שמחתו לאיתור, לאתר, נכון? צורך כל כוס. או צורך גופו, או מקומו, או מחמל הצל. צורך. איזה צורך זה? לשמח את החברה. זה צורך גופו? להרגיע, להרגיע את העצבים. מה זה גופו? שאני צריך להשתמש בכלי, נכון? זה צורך מקומו? לא. זה מחמל הצל שלא יארס? לא. אז איזה צורך זה? האם נתינת המתנה זה נקרא צורך או לא? עכשיו אני עכשיו רציתי להגיד מה שאתם אמרתם, הוא הקנה את הכלי מלפני השבת, עשה הקנייה, ודרך אגב זה מחלוקת הפוסקים והראשונים האם צריך הקנייה, וזה לא מעכב מן הדין, יש הרבה פוסקים אחרונים אומרים גם לא הקנית מוטטת בשבת, יש הרבה דעות. עוד אמרנו שילדים שעשיתי בסוף, יש סיבה אחת ש... לתת למתנה, למה אתה לא יכול לקנות לילד? בסדר, זה... אם ייכנס בלי מתנה, האישה תתעשרה. יש תירוצים להכל. בקיצור, אבל זה לא נדרש לנו כרגע, עכשיו מדבר על המוקצה. עכשיו הוא אומר, מה, היא תיכנס בלי מתנה? אז מה היא תעשה? תשובה, מכיוון שיש היום מינה כזה, שבאמת מביאות מתנה אחת לשנייה כשהן באות להתארח מדי פעם, וזה מקובל, והרבה פעמים זה לא מתנה על מנת לתת את המתנה, אלא על מנת שגם כן היא תבוא ותביא למתנה אחר כך. כמו שאתם יודעים, הלכה מפורשת, שלא כולם יודעים אותה, שכמדומני כתב אותה הרב זילברשטיין, בא בן אדם עשה אירוע,
פה בעדיה. בסדר? עלתה לו מנה 200 שקל, 220 שקל, 250 שקל, לא יודע כמה. בסדר? בא עכשיו אחד מהאנשים, הגיע לאירוע שלו, שם לו מתנה. בסדר? 500 שקל. עובר חודשיים, אתה יש לך עכשיו אירוע. אותו אחד שאתה הלכת אליו, לא יכול להגיע. יש לו אירוע של אח שלו שמתחתן, הוא לא מרגיש טוב, חולה, לא מקבל תירוצים, אבל האמת, זה אמיתי, לא עכשיו הוא מתרץ, אמיתי. הוא חולה, בסדר? הוא בשנת אבל, הוא לא יכול להגיע. גם אשתו אותו סיפור, בסדר? הוא נמצא בחוץ לארץ, בסדר? עם אשתו. כמה מתנה נתת 500? כמה מתנה הוא נתן לך 500? הוא אכל ב-250? נכון אכל? אתה לא הולך לאירוע, שלח לו 250 שקל. אתה חייב. כי כל אחד שנותן היום מתנה, הוא נותן את זה לדעת שיחזיר, והראיה, כשאתה נותן מישהו 300-400, תראה איזה, שמתי לו 400, שמתי 350 קמצן, לא מתבייש? זאת אומרת, כל אחד שנותן מתנה, הוא יודע שאחד מן הימים יהיה לו גם אירוע, והוא יקבל את זה חזרה. זאת אומרת, זה כמו חוב. ונכון שאם לא הלכת לאירוע, אתה לא צריך להביא את כל המתנה שהוא נתן לך, כי הוא הלך לאירוע שלך גם אכל ושתה, ולא לך כסף. תוריד את העלויות, ותשלם מה שצריך לשלם. מה אתם אומרים על זה? אז זה סוג של חוב. אותו דבר גם בנתינת מתנות. כשאתה הולך לשם והולך לשם, זה כבר לא נעים. אתה יודע, באה אישה נתנה מתנה, מתכנסה לחברתה, יום שישי, שבת, נתנה מתנה ב-150 שקל. היא מזמינה אותה אחרי חצי שנה אליה הביתה, גם אותו סיטואציה שבת, היא באה בלי כלום. זה קופץ. לא מתביישת? באתי, קניתי לה מתנה, עשה צלחות, עשה את זה. אני הבאתי לה, היא לא מביאה לי. אבל לא עשה את זה בשביל זה. נכון שזה לא היה בשביל זה. אבל עדיין, כאילו מה, איך היא לא מתביישת? כאילו נתתי לה, לא נותנת לי. אז אני אומר, יש פה צורך מאוד מאוד גדול. והצורך הזה, רבותיי, והחיוב הזה להחזיר את המתנה או לתת את המתנה מחמת הבושה, זה גם נקרא צורך. כל שכן בכלי שמחתו להיתר, כי יש פוסקים שאומרים שכלי שמחתו להיתר מותר לתתש בלי צורך בכלל. יש דעות כאלה, זה לא הלכה. כל שכן צלחות וכוסות שלפי דעת כמה פוסקים מותר לתתש שלא לצורך בכלל. כמו הרב משה לוי בספר מלוכת אהבה. הוא אומר שכוסות, צלחות וסכום מותר לתתל בלי צורך בשבת. יש לו יסוד. הרוב הזה לא מסכים איתו. לפי הרוב הזה רק מחמה לצל, גופו ומקומו. אבל יש פה כמה ספקות. קודם כל, זה כלי שמחתו להיתר. מותר לצורך גופו. ויש מאוד מאוד מקום לומר שזה נקרא צורך גופו. כי עצם ההרגשה והחיוב של האישה לתת את המתנה, זה נקרא צורך גופו. שתיים, יש דעות שמותר לתל כלי שמחתו להיתר בלי צורך. שלוש, גם לפי הדעות שמותר לתל כלי שמחתו להיתר לצורך, בכוסות וצלחות ומזלגות יש דעות שלא צריך צורך בכלל. ובצירוף כל הסברות הללו יהיה מותר לתת את המתנה בשבת, רק כמו שאמרתם אתם, תקנו אותה לפני השבת. יוצא מפה רבותיי, שכלי שמלאכתו לאיסור, זה בא לתת בשבת. לדוגמה, קנתה לסט סירים. כותב הרשב"א, גדרה מה זה? כלי שמלאכתו להיתר או כלי שמלאכתו לאיסור? איסור, לבשל. אבל למה? גם מחממים. לא מחממים איתו? לא מחממים איתו? רוב התשמיש בישול. רוב התשמיש בישול, וגם עיקרו לבישול. זה סיר בישול. הסיבה שאתה משאיר את זה בסיר ומחמם, כי מה, אתה עכשיו תעביר עוד סיר ותלכלך עוד סיר, תעביר את זה לתבנית חד פעמית, ואתה לא יכול לשים לפעמים תכנית חד פעמית על אש. גם מחסון, אבל עיקרו ותשמישו. כמו שהגמרא מספרת, שופר. איזה כלי זה בשבת? כלי שמלאכתו לאיסור. לא מדבר עכשיו ראש השנה, שבת רגילה, עכשיו יש לי שופר בבית. אומרת הגמרא שבתקופת הגמרא לא היה בקבוקי אבנט, וכשהיו רוצים לתת לתינוקות לשתות היו שמים את הפייה בתוך הפה של התינוק, שופכים מים ונותנים לו לשתות. אז איזה כלי זה בשבת? אומרים התוספות, זה כלי שמחתו לאיסור. למה? כי למה זה מיועד? לתקיעה. אתה רק על הדרך נותן לילד לשתות. אם ייחדת את זה רק לשתייה לילד, זה נהיה היתר. אבל אם זה שופר, ובינתיים כשאתה לא צריך לתקוע בו, אתה משתמש בו גם לתת לילד, והיסוד שלו זה שופר לתקיעה, הוא נשאר איסור. לכן כל דבר שביסוד שלו הוא איסור, הוא יישאר איסור. לכן גם אם תבוא תגיד לי, הפטיש שלי, אני דופק איתו גם מסמרים וגם אגוזים, הוא יקרא היתר, הוא לא יקרא היתר, כי פטיש מיועד למסמירים, אלא אם כן תייחד אותו להוציא אגוזים, שאז יהיה כלי שמחתו להיתר. אם לא יחד, זה כמו סכין ששוחט, אסור להשתמש בו לכל דבר. אם לא עשו יחד, לפי רוב שימוש. אני מסביר שוב.
אם אדם קנה פטיש, כשהוא קנה את הפטיש, הפטיש על מנת לעבוד איתו, גם אם הוא מדי פעם משתמש בו לגוזים ויהיה רוב השימוש, עדיין זה יקרה כשבחתו לאיסור. כי הוא קנה אותו לשם עבודה, והוא גם לשם עבודה. כלי, יש כלים ניטרליים, שהם גם להיתר, גם לאיסור. זה תלוי בך. אבל כלי שבעיקרון הוא מועד לאיסור, אתה בכדי להוציא אותו מהאיסור, צריך או לאחד אותו בפה, או לאחד אותו על ידי השימוש, או לעשות... אין לי... מישהו פה דופק מסמרים? אולי לא. אני, דוגמה, אצלי פטיש בבית, אין לי מה לעשות איתו איסור. כי אין לי שום דבר עם מסמרים בבית, זה הכל ברגים, ואין לי עניין לדפוק עם זה, כי אני לא איש עבודה. יש לי פטיש, כי יש לי פטיש. אבל אני גם לא משתמש פה לפצח אגוזים. אז כל עוד שהוא לא פצח אגוזים, הוא נמצא בארגז כלים, אז הוא מועד יותר לאיסור, כי אם אני פעם מצטרך, אז אני אשתמש בו. אבל ברגע שאתה משתמש בו רק לפצח אגוזים, אז הפכת אותו לפצח, זה היה נוח. בסדר? אני נזר הרבה שלו גם עם המספריים, דוגמה טובה לעניין הזה. שמה? שלא מספריים שאיחד אותם במיוחד לשבת, כמו שזה פשיטה, אין בעיה. יש חילוק, הרב עובד המתיר. אתה מדבר עכשיו על לחתוך שקית חלב? כן, אז יש חילוק, הרב עובד המתיר. בסדר. יש כאלה שסוברים שזה... בסדר. כל יהודו זה מלאכת איסור, זה לא קופטיש. אני לא יכול להגיד פיוצים של מסמר, ודאי שזה... אבל אני מסכים איתך, אבל אני, מי אני ומה אני שנצדיק את מרן הרב עובדיה, אבל הוא צודק ב-100% הרב. כי כלי שמחתו לאיסור, הוא הרבה יותר קרם מוקצה מחמת גופו. במוקצה מחמת גופו יש כללים בהלכה איך להפוך אותו לכלי. ייחוד העולם, ייחוד לשבת אחת, מהאם מספיק רק תשמיש ובפה, כי זה כלי שמוקצה מחמת גופו. כלי שמחתו לאיסור, הכי קל להוריד אותו לכלי שמחתו ליתר. אז זה יותר קל, לכן אם באמת אכן אדם יקנה מספריים מיוחדות לחתוך איתם שקית חלב תפייה שמותר לחתוך בשבת השקית שלך לפי הרב עובדיה, לפי הרב עובדיה זה יקרה כדי שמחתול יתר, ללא ספק. בסדר, נמשיך. סוגיית הפלאפונים, אני שוב חוזר שאני מדבר על פלאפונים, אני יודע שיש בזה הרבה דעות, יש פנים לכאן, יש פנים לכאן, אני אומר מה אני הבנתי ומה אני למדתי. לי פשוט וברור שפלאפון זה כדי שמחתול לאיסור ולא מוקצה מחמת חיסרון כיס. ואני אסביר גם למה. מוקצה מחמת חיסרון כיס, ההגדרה שלו כזה דבר. יש לו תשמיש של איסור בשבת, ואני יכול להשתמש בו עוד שימושים, ואני לא משתמש בו כי אני מקפיד שלא יארס, זה נקרא מוקצה מחמת חיסרון כיס. עכשיו אמרתי לכם כלל, אני יודע שזה קצת מבלבל, אני אתן לכם גם דוגמה. סכין מילה. סכין של מילה, okay. סכין של שחיטה וקולמוס של סופר. סכין של שחיטה זה סכין לכל דבר. אפשר לחתוך איתה לחם, אפשר לחתוך איתה תפוזים, אפשר לחתוך איתה בשר, רולדה של בשר לפרוסות. אותו דבר לגבי סכין של מילה, אפשר לחתוך איתה תפוז, אפשר לחתוך איתה קליפה של תפוח. אותו דבר קולמוס, אפשר לכתוב בו בכתב, הכל רגיל. אנשים עושים את זה? לא. אבל אפשר לעשות את זה? אפשר. זה נקרא מוקצה מחמת חיסרון כיס. אבל דבר שאי אפשר לעשות בו שום שימוש אחר. כמו הפלאפון. מה אתה יכול לעשות בפלאפון חוץ מלדבר? שעון מעורר. בסדר, עוד הפעם, שעון מעורר. עוד הפעם, אתה יכול לסרק, שעון מעורר, הכל אתה יפה. מבחינת פעולת תשמיש אחר, פלאפון מיועד או יכול לעשות משהו אחר? לא. אז מה זה רע שאני מקפיד? ולפי רש"י, מוקצה מחמת חיסרון כיס זה שמאחד לו מקום. מחביא אותו באיזה מקום. מרן לא העלה אותו בשולחן ערוך. לפי מרן אין את ההגדרה, גם אם ניקח את הפלאפון, נשים אותו בארון למעלה ויקפיד שהוא יעמוד שם, יחד איתו לו מקום, זה לא יקרה חיסרון כיס. פירוש המילה חיסרון כיס, אתה מקפיד לעשות בו מלאכה אחרת. בדבר של להקפיד לעשות בו מלאכה אחרת, אני צריך שיהיה ראוי לעשות בו מלאכה אחרת. אבל אם לא ראוי לעשות בו מלאכה אחרת, אז איזה הקפדה יש לי? לכן כל סוגי הטלפונים לא יוצא מן הכלל, שכמובן אין בנגיעה שלהם אורות שנדלקים או משהו, ואתה שכחת אותו על השולחן, או על הכיסא, או על השיש, ואתה צריך לשבת על השולחן, או לשבת על הכיסא, ומפריע לך באותו מקום, מותר להרים אותו בשבת בעדינות שלא ילחץ על הכפתורים, לשים אותו איפה שהוא רוצה, והכל בא למקומו בשלום. אותו דבר לגבי שעון טלפון שכיוון אותו ביום שישי לשעון מעורר בשבת בבוקר. 5 בבוקר, 6 בבוקר, 7 בבוקר. השעון מעורר צלצל, והוא עושה רעש. מותר לך להרים את הטלפון, לשים אותו בארון. ואף על פי שזה כלי שמחתו לאיסור, ומותר צריך ליצור גופו מקומו, רעש והפרעה, כמו שאמרתי לכם, זה בכלל צורך.
אני בספרי, פסקי משה, צידדתי לומר שאפילו אם התעוררת לפני שהוא צלצל, אתם איתי? כיוונתי אותו לשבע, קמתי בעשרה לשבע, עכשיו אני לא רוצה שהמשפחה תקום. אני צידדתי לומר שגם במקרה כזה זה מותר. למרות שהצורך היותר גדול הוא רק שהוא יצלצל. אבל מכיוון שעוד 10 דקות אני לא אהיה בבית, או אני אהיה בסלון והוא יצלצל וגרר את האנשים, ואת הגלגל לאחור לא ניתן להשיב, כי כבר הם יקומו, זה נקרא בכלל הצורך. רק אני מציע באופן כזה, לקחת את המשקפי ראייה למי שיש, או לקחת את הציצית, או אפילו את הכיפה, לשים על הטלפון ולהרים אותו ביחד ולשים אותו בארון. ואז זה כלי שמחתו לאיסור, עם כלי שמחתו ליתר, פתרת את כל הבעיה לכל הדעות. הכל ברור? נמצלת אותי. מי שיהיה לו שעון מעורר בראש, יש לו בעיה. כל הטלפונים מהירים. בראש צריך להיות פה שעון מעורר. זה לא קל, זה עבודה. זה עבודה, זה לא קל. זה לא קל. אפשר שעון מעורר בראש אתה? השם מזכה אותך שתמיד יהיה. שלא תפתח פה לרעה חלילה. אני פעם אחת אמרתי באחד השיעורים שלי שמותר להשתמש עם שעון שבת בשבת, והסברתי גם מתי מותר להוריד את הזיזים ולעלות, ואז מישהו אמר לי, קטע קלה, אמרתי לו, אני 20 שנה מתעסק עם שעון ולא קרה לי כלום, ובאותה שבת זה קרה לי. לא יודע איך זה קרה לי. היה לי, רציתי להאריך את השעון, בטעות הורדתי. לא יודע איך זה קרה לי. פעם ראשונה בחיים, באותו שבת, כי אמרתי שבחיים זה לא קרה לי. ראיתנו משהו. כן. בקרצדם, פרצו מדי פעם, הוא פרצו כסף. לגבי שאני אומר לי, למה אילה לא באו לי, לתשמי? מה אתה מדבר? מה אתה בשירים? כן, כן, יש עוד שאלה בעניין הזה? אין שאלות? ברוך השם. נמשיך. לגבי, אז רק אמרתי, אני הלכתי, הסתעפתי בגלל הגדירה. הרשב"א כותב שגדירה זה כדי שמחתו לאיסור, יוצא שאסור בשבת עצמה לתת מתנה כשהיא כלי שמחתו לאיסור. דהיינו, אם היא מוזמנת, אתם מוזמנים בשבת לאיזה מקום, וקניתם לפני השבת סירים לבישול, ואתם רוצים לתת אותו בשבת, אסור לטלטל את הסירים. זה כלי שמחתו לאיסור, שאסור לטלטל אותו מחמל הצל, וגם צורך גופו זה לא בדיוק נקרא. בכלי שמחתו ליתר צירפתי את הדעות, הם זוכרים שכלי שמחתו ליתר מותר שלא לצורך, וגם את הצלחות זה נקרא שלא גזרו על זה, כמו הרב משה לוי. בכלי שמחתו לאיסור אין כל הצירופים שאני אמרתי פה כרגע. לכן, לא לתת בשבת כלי שמחתו לאיסור. אגב, הציץ ופרחים זה כלי שמחתו ליתר ולא כלי שמחתו לאיסור, שתדעו. לכן מותר בשבת לתת הציץ ללא שום בעיה, מצד המוקצה. ואם יש בו אוכל כבוד הרם בתוך הסיר? אם יש בו אוכל בתוך הסיר, אז כותב הרשב"א שזה נקרא כלי שמחתו ליתר. ואני כתבתי בהערה למטה שייתכן שהוא אפילו לא מוקצה, כי אוכל זה לא מוקצה. כמו שאוכל מותר לטלטל חופשי בלי שום צורך, כי לא גזרו אוכל לעולם, והוא הדין לספרי הקודש שרבי נחמיה גזר על מוקצה שהם היו פרוצים בהלכות שבת שהתחלתי בהתחלת השיעור, ובאותה שבת שהוא גזר עליהם, הוא גזר על אוכל ושתייה שלא יוכלו לעשות צום? ודאי שלא. הוא גזר עליהם ללמוד תורה ולהתפלל? ודאי שלא. אז אוכל ושתייה וספרי קודש לא היו בגזירה לעולם. אותם מותרת על שלא לצורך. מותר לקחת אוכל, לשים אותו פה, לשים אותו פה, סתם. בא לי. ספרי קודש, לשים אותו פה, להעביר אותו לפה, לקחת אותו לפה, להחזיר אותו לפה. למה אתה עושה את זה? סתם בא לי. כי כל ספרי קודש ואוכל ושתייה מותר לתת שלא לצורך. בסדר? אז אם בסיר הזה שאתם מתנה, עשים איזה פרי או משהו, אני עכשיו כמו אוכל, זה מותר. ברגע שלקחו בתוך הסיר, יש בו אורז, קוסקוס. לא, אפילו לא אוכל בבושה, סתם. תפוזים. תפוזים, פיצוחים. הוא נהיה היתר, הוא נהיה היתר. אז אני אפשר אותו ליתר? הוא נהיה היתר. כמו שם יש גם. בדיוק, כי בגיוון שיש עליו אוכל ועיקרו עכשיו לאוכל, ומותר לחמם גם את האוכל בשבת, הוא נהיה היתר ולא איסור. בסדר? ברגע שמתרוקד ממנו האוכל, חוזר להיות שוב שם, כדי שמחתו לאיסור. היית ארון, בגלל היא למדת משהו. אני אגיד כמה הלכות או מוסר 10 דקות? כמה מוסר? יש לי 5 דקות. רק שאלה, כן. תבילת כלים. כן.
אם אדם פתח קופסה של שימורים או בקבוק יין שהוא תוצרת חו"ל, יהיה מותר לו אחרי שיש שימוש, נגיד, לקח כמה מלפונים ורוצה להחזיר אותם חזרה. יש בעיה על זה? זה אותם מלפפונים שהיו? כן, בטח. יש מלפפונים בקופסה? סתם אני שואל. יש. פשוט שיהיה מותר. לא, אין, בקבוק יין, גמרתי לשתות אותו. לא, זה משהו אחר, זה כבר שאלה אחרת. זה שאלה אחרת, הוא שאל שאלה מאוד יפה. הוא אומר ככה, תראה, אני אסביר, אני אנתח את השאלה שלו. אדם שקנה עכשיו קופסת שימורים או יין, והבקבוק תוצר חוץ לארץ, אז כתוב בהלכה, אף על פי שהוא תוצרת חול, כל עוד שהיין והשימורים נמצאים בתוך הבקבוק או הקופסה, זה לא נקרא שימוש ללא טבילה. בסדר? אחרי שזה יתרוקן ומילית פעם שנייה, לדעת כל הפוסקים זה צריך טבילה, חוץ מהרב בן ציון אבא שאול שאומר שהולכים לפי בעל המפעל שעשה את זה חד פעמי, אבל דעת הרב עובדיה ורוב הפוסקים זה חד בטבילה. הוא מדבר, הוצאתי את התחולה חלק ממנה, אבל גם החזרתי אותה, אבל זה אותו דבר. איך זה נקרא? תחולה חדשה? שימוש חדש? או שימוש אחורה? עניתי לו שזה נקרא שימוש אחורה בפטור. אבל ברגע שהוא יסיים את כל התחולה, והוא יוצא לשים פעם שנייה, במקרה כזה הוא יוצא לטבול את הכלי. למה? כי זה נקרא שימוש שני ולא חד פעמי. הרב בן ציון אבא שאול אמר שני סברות, למה זה לא צריך טבילה. סברה ראשונה, בעל המפעל עשה את זה על דעת חד פעמי. סברה שנייה, כשזה היה חד פעמי ואתה החלטת שזה יהיה רב פעמי, אז כאילו זה נוצר בידי ישראל עכשיו. זה הסברה שלו, סברה יפה, אבל אני אגיד לכם למה דחו אותו, ובצדק. מה זה לעשות כלי? הוא לא עשה שום... בדיוק, כשאני עכשיו, יש לי חור בכלי, ומתקן אותו. הוא היה כלי, הוא נשאר כלי. המחשבה שלי השתמש בו פעם שנייה, עכשיו הפכתי אותה אני לכלי? אני לא עשיתי בשום דבר. הוא היה כלי ונשאר כלי, רק החלטתי להשתמש בו פעם שנייה. אז לכן דחו אותו. אבל שימוש שני חייב בטבילה, צריך לדעת. אבל הרב, תראה, יש כאלה שקונה אוכל בפלסטיקים האלה. פלסטיק פטור מטבילה, חבל על השאלה שלך. אוקיי. כי מנחים אותו משתמשים? רק... למה ההחזרה זה לא נקרא שימוש? מה? למה ההחזרה של עוד הנימה בקבוק? איפה חילוק? תראה, אני אסביר. אם יש מלפפונים לפני... יש מלפפונים, נגיד, הוא פתח קופסה מלפפונים. יפה, מכיוון שזה היה ויש שימוש של הקודם, אז לכאורה זה לא נקרא שימוש נוסף, אלא מתערבב איתו ביחד, כי זה עדיין לסמך שלא נגמר הקודם. לא נגמר. ושים לב, זה גם אותו יין, זה לא שהוא הולך ויהיה יין מבחוץ. זה גם אותו יין. אז השימוש היה, השימוש חזר. עוד פעם, זה סברה. זה סברה, אבל אני חושב שסברה אמיתית. אבל כשאתה מביא משהו חדש, משהו מחודש, סתם דומה, אני נותן, יש לו ערק של הבבא סאלי. עכשיו הוא שותה את הערק ומלא, כי תמיד אומרים שאתה מלא, אז זה אפילו כמו שיש מחלוקת רמב״ם ורעבד לגבי מקווה. נטל סאה ונטל סאה, אז הוא אומר שמה זה נטל סאה ונטל סאה, זה כל החיים, אתה יודע, אפילו שאתה שם 500 כוסות, בכוס ה-500 כבר הערק של הבבא סאלי נגמר. אבל אתה יודע, בגלל שזה כל הזמן על הערק של הבבא סאלי, זה רוצה להוסיף. אבל הוא מביא ערק מבחוץ. זה ערק חדש, הבקבוק מה הוא שתה 700 אלף כוסות והוא עדיין עם אותו בקבוק, אז זה ודאי בעייתי. אבל כשזה אותו דבר ורוצה להחזיר, זה מותר. אבל כוסות פלסטיק וכל מיני תבניות של פלסטיק שקונים בכל מיני הקטרינגים למיניהם, זה פטור מטבילה, אפילו שתוצרת חוץ. למה פלסטיק פטור מטבילה? רק כל סוגי המתכות, מה ששש שמצוין בתורה, ועוד האחרים שאלומיניום וכל הדברים האלה שנוצרו אחר כך, הם חייבים בטבילה וזכוכית. תבניות. כן, לא רק תבניות, כל דבר שעשוי ממתכת או מזכוכית, כל סוגי המתכות, כל סוגי הזכוכיות. אבל עץ, חרס, פלסטיק, פטור מטבילה. בסדר? למה אתה יודע למה אני אומר וואו? רגע, תשאל למה. תשאל למה. תשאל למה. למה? למה, הוא שואל למה, אני עונה לו. שים לב, התורה בדיוק במלחמת מדיין היא חייבה את הכלים בטבילה. צריך שיהיה דומי עד שמעשה שהיה. מה זאת אומרת? כשאדם עכשיו לוקח פלסטיק, לא עזוב את הפלסטיק, לוקח זכוכית, הוא יכול להטיח אותה ולעשות מן הזכוכית חדשה עוד הפעם. טוב הרבה מתכת, אתה יכול לקחת את המתכת, להטיח אותה, לעשות את הנוזל ולעשות את כלי חדש. בחרס אתה לא יכול לעשות את זה. שברת אותו, אתה לא יכול לעשות פה פעם שנייה. בפלסטיק אפשר. אבל מרן הרב עובדיה כותב בשו"ת יביע אומר
שמכיוון שזה לא היה בזמן גזירת חז"ל, הם גזרו רק על הזכוכית ורק על המתכות, לא גוזרים גזירות מדעתנו. יש חולקים על זה, יש אומרים שפלסטיק חייב בטבילה, נראה לי הרב אלישיב. הוא אומר, כמו שמתכת וזכוכית, בגלל שאם תתיח אותם יכולים להיות גם פלסטיק. ואפילו שזה לא היה בחז"ל, חז"ל לימדו את הכלל, ומהכלל תלמד על הכל. הרב עובדיה לא מסכים לזה. לפי הרב עובדיה, מה שגזרו חז"ל, זה מה שגזרו חז"ל. כל גזרה שאתה בא אומר מעצמך, זה נקרא גזרה חדשה. בסדר? טוב, לא היה זמן למוסר, אבל... שם הזכה את כולם בעזרת השם. יש זמן, למה? חמש דקות, מה יקרה? שתי דקות, יאללה. מקום שכולם הולכים אליו גם אני אגיע, אבל אני מתכוון לבית. שתי דקות. אנחנו פרשת השבוע, פרשת תרומה, רואים דבר פלא לכאורה. הקדוש ברוך הוא מצפה ורוצה מעם ישראל לתרום כל מיני חומרים על מנת לבנות את בית המקדש, את המשכן. 13 חומרים, נכון לשמה? 13, נכון? 13 חומרים. מה הבעיה לקדוש ברוך הוא לבנות את בית המקדש לבד? מה הבעיה? מה, אתה צריך טובות מהאנשים? והוא אומר למשה רבנו, דבר איתם בלשון תחנונים, כי זה מדובר בחסרון כיס, וכשמוצאים כסף מהכיס קשה אנשים להוציא, אז דבר איתם יפה, ואיש כאשר ידבנו ליבו, והתנצלויות, למה? בית המקדש שיבוא מוכן מהשמיים, תבנה גם את המשכן מוכן. מה הבעיה? צריך לבקש מהאנשים, צריך טובות מהאנשים, ועניינים. לזכות אותם, שותף, הכל יפה באמת, אבל אומרים בעלי המוסר יסוד מאוד מאוד יפה שגם קשור למה שהוא אמר. ברגע שאדם שותף בדבר מסוים הוא גם מתחבר אליו וגם אכפת לו יותר, הוא מעריך את זה. כל אחד שנמצא אפילו במושב, יש לו בית כנסת פה, הוא היה שותף, פעיל, עזר פה זה, קנה, הביא, עשה, ארגן. ברגע שנשבר איזה ריצוף, כואב לו הלב, נשבר איזה משהו, כואב את הנשמה, הלך עם משהו במערכת, משהו לא מסתדר לו. למה הוא השקיע? הקדוש ברוך הוא רצה שהמשכן יהיה אכפת לנו ממנו. יהיה אכפת לנו מהמשכן שנתחבר אליו, שנאהב אותו, ששנהיה חלק ממנו, שיהיה אכפת לנו. אם היה מוריד את זה מוכן מן השמיים ולא שותפות, לא אכפת לנו משום דבר. ברגע שאדם משקיע בדבר מסוים ונותן דבר מסוים, הוא גם מתחיל לאהוב אותו. אתם יודעים, עשו בדיקה, סטטיסטיקה כמו שאומרים. יש הרבה ילדים שמאומצים, ובגיל 18, 19, 20, לפי חוק המדינה, מותר לפתוח את תיקי האימוץ, לבדוק מי ההורים שלהם האמיתיים. רוב הסטטיסטיקות אומרות שכאשר הם נפגשים פעם או פעמיים, הם לא מתחברים אליהם. הוא אומר, תשמע, זה אבא שלי, אמא ששיביא אותי לעולם, יש לנו אותו דם, אבל אני מתחבר למי שגידל אותי. מה לעשות? מי שהשקיע בי. לא יודע, מוזר לראות מישהו בגיל 20 שאף פעם לא ראיתי אותו, ופתאום לקרוא לאבא ואמא, ולהתייחס אליו, זה מוזר לי. אני כמה פעמים יצא לי בחיים, בחתונות, לפחות 5-6 פעמים, שהתעקש החתן או הקלה, שאני ארשום בכתובה את האבא שגידל ולא את האבא שילד. כמה פעמים? אסור על פי ההלכה. כן, צריך לרשום את האבא שגיד שאמיתי. אבל הם מתעקשים. למה? כי הם מרגישים יותר חיבור לזה שגידל. מה העניין? איפה הקשר דם? קראת טוב. ברגע שההורים השקיעו בהם ואלה לא השקיעו בהם, גם הקשר דם לא עוזר. הנתינה של ה-20 שנה של ההורים האלה שגידלו, הם אוהבים כביכול יותר אותם מאשר את האחרים, את האמיתים אפילו. למה? כי הייתה פה נתינה. שיש נתינה, יש הכל. לכן אנחנו מאוד אוהבים את הילדים שלנו, כי אנחנו נותנים להם המון בחיים. הם מעצבנים אותנו, הם לא מעריכים, תמיד הם רוצים יותר, תמיד הם בוכים, תמיד אנחנו לא בסדר, תמיד הם עושים בלגן, לא שומעים בקולנו, לפעמים מתנהגים השם מרחם, ואנחנו אוהבים אותם. א', כי זה הילדים שלנו. 2, הנתינה גורמת לאהבה. ברגע שבן אדם נותן, הוא מתחיל לאהוב. זאת אחת העצות רבותיי, גם כן, לאדם שיש לו תיקון עם מישהו. בא מישהו בבית כנסת, יש לי תיקון איתו, בעבודה יש לי תיקון איתו עם מישהו אחר, מעצבן אותי, לא בראש שלי. אבל תשמע, אני יודע, לא תשנא את אחיך בלבביך, איסור חמור, ואהבת לך כמוך, אני יודע, אני אדם דתי שומר מצוות. מה אני עושה? מה, אני יכול לאהוב פתאום מישהו? אי אפשר, נכון? אם אדם לא הניח תפילים, אתה יכול להגיד, תניח, הוא יכול בפעולה להניח, זה פעולה. אבל עניין של אהבה, זה לא דבר שבוחרים אותו. אתה רוצה עצה? תתחיל לתת לו. כל בוקר אתה בא בבית כנסת, מכין קפה, תכין לו גם.
אתה מכין תה, תכין לו גם תה. הלכת להביא כוס מים, תביא לו כוס מים. גם בעבודה. אתה רואה דמת לבית קפה, אתה רוצה משהו שאני אביא לך? אני אביא לך משהו? תן לו, תן לו, תן לו. הנתינה גורמת לאהבה. כי אתה מרגיש חלק ממנו, ואתה מבזבז בזמן מהחיים בשבילו. הנתינה הזאת היא לאט לאט גורמת לאהבה. אתה רואה, יש לך מחלבה, הבנתי משהו? איך אתה אוהב את הפרות שלך, הכפרה? אתה לא אוהב את הפרות שלך? למה? אתה דואג להם, הם דואגות לך. אתה מבין? מביאות לך חלב, אתה דואג להם לאוכל. חבל על הזמן, יש לי אקווריום עם דגים בבית. בחיים לא חשבתי שאני אוהב דגים ככה. אני יושב כל הזמן, איך הדגים שלי? אני אומר, איך הדגים שלי? צוחקים עליי. איך הדגים שלי? אבל הקיה כזה קטן, נהיה כזה. נותן להם כל יום אוכל, כי ילדים, אתה יודע, ביום, בחודש הראשון, כל ילד שיהיו בריאים, יש הרבה יותר ממניין, כל אחד נותן אוכל, עוד שנייה מתו לי הדגים. אמרתי, חבר'ה, אף אחד לא נותן, כל אחד לא שואל את השני, מי נתן? כל אחד בא, אבא נתתי. עובר שתי דקות, אבא נתתי. בסוף 10 ילדים, כולם נתנו. וואלה, תרגו לי את הדגים, גם דג אוכל כמו מה שנותנים לו, הוא לא אומר, לא קרה. החלטתי, רק אני נותן אוכל, אף אחד לא נוגע באוכל. נהייתי אוהב את הדגים, כלומר אני מטפל בהם. אני אומר, רבותיי, באמת, הנתינה גורמת לאהבה. ברגע שאדם נותן, ברגע שאדם זה, הנה, אחראי שלנו על ההקלטות. איך הוא אוהב את המערכת שלו? הנוגע, שם, בא, מביא, מקליט, שולח הודעה אחר כך לרקוד, שידעו, טק, מסדר, אוכל את זה. הוא משקיע, הוא מטפל, הוא הולך, אם יש פה חס ושלום תקלה, אני מאמין שהוא ישר מתקן, נעשה, בודק, מה, מומי. מי שלא קשור לזה, אכפת לו, אבל פחות. עצם העובדה שבן אדם משקיע בדבר מסוים, הוא מתחיל לאהוב אותו. שם מזכה את כולם, בעזרת השם שתאמני, ניתן אחד לשני, ניתן לקדוש ברוך הוא, נאהב את כולם, נאהב את השם, חילי רצון אמר אמן. רבי הרב הגשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכר ישראל, לפיכם מצוות, שנאמר אדוני חמץ מצוות צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. אמן.